ערב טוב, אנחנו מתעסקים בנושא מאוד רלוונטי, חם בקיץ. סימן מאוד מעשי, סימן שכ"ו בשולחן ערוך, וגם נעסוק בעזרת השם בדיני יום טוב. אני יודע ששנה שעברה כמדומני עברתי את השיעור הזה, אבל יהיה בעזרת השם הרבה חידושים בשיעור הזה, אז לכן העדפתי להעביר את זה בכל מקרה, כי זה מרובה בפרטים. מקווה שנעשה סדר בבלגן. אז שאלה ראשונה, מה המקור בכלל לאיסור רחיצה? אז הרבה אנשים אומרים, זה דיני בישול, חום וזה. אנחנו לא מדברים פה מנושא בישול. גם אם אין לי שום בעיה של בישול, יפה מאוד, יש גזירה שנקראת גזירת הבלנים. מה המקור של הגזירה הזאת? נקרא במקור מספר אחת. מה מספרת לנו רבי שמעון בן פזי, אמר רבי יהושע בן לוי משום בר כפר, בתחילה היו רוחצים וחמים שהוחמו מערב שבת. התחילו הבלנים להחם בשבת, אומרים, המים האלה, הם בכלל התחממו מערב שבת. אז לכן מה עשו חכמים? עשו את החמים, אבל התירו עדיין להזיע. עדיין אנשים היו נכנסים, רוחצים בחמים, היו אומרים, אנחנו מזיעים. אז מה עשו? עשו להם את הזה, אבל עדיין התירו חמי טבריה. עדיין רוחצים בחמי האור, אומרים, בחמי טבריה רחצנו, נסים לעבוד עלינו. עשו להם חמי טבריה, ביטו להם את הצונן, ראו שאין דבר שהציבור עומד בו, חזרו והתירו את חמי טבריה, איסור זה היה במקומו עומד, ומה עם גזירת הבלנים של הרחיצה? התירו או לא התירו? זה נחיקה, חמי? גזירת הבלנים, מה זאת אומרת גזירת הבלנים? פעם היה לנו מקלחת, כשהיה מקלחת מה היינו עושים? לא היה, סליחה, פעם לא היה מקלחת. כשלא היה מקלחת אז היינו הולכים להתרחץ, היינו הולכים בשוק, בכל מיני כאלה מקומות, מתרחצים. והבלנים שאנשים היו רוצים לבוא ולרחוץ, אז הם אומרים להם, אנחנו מה אנחנו עושים? אנחנו לא עושים שום דבר. אין שום בעיה שתבוא, תגיע, תיכנס לי בפנים, ואז מה יקרה? מחממים את הבית בשבת, יש מחלוקת ראשונים מה הם היו עושים הבלנים. היו מחממים בפועל, או שיטת הרשב"א שאומר שהיו רק חוטים בגחלים, והיו אומרים, זה מה הם שחוממו בערב שבת, אין לכם בעיה, אתם יכולים לרחוץ? חופשי. באו חכמים וגזרו ואמרו לנו, וזו הגזרה שאנחנו צריכים להיכנס בה. אני בכוונה לא נכנס לנושא של זהה, כן ניכנס לנושא של חמי טבריה, כי אנחנו רואים שבסופו של דבר חמי טבריה מותר, וזה יקיש לנו בעזרת השם גם הנושא של דוד שמש. אז אנחנו מסכמים ואומרים, מגזרת הבלנים יוצא לנו שאסור להתרחץ במים שהוחמו בשבת. ואין היום שום סיבה להגיד שגזרת הבלנים לא קיימת גם איפה? גם אצלנו, ככה אומרים רוב ככל האחרונים. בא בית יוסף, השולחן ערוך, ואומר בשם תשובת הרשב"א, כן. כל הבעיה היא בגזרת הבלנים שבן אדם מתרחץ לגמרי, או שוטף את עצמו לגמרי. מה זה מתרחץ או שוטף? רחיצה, מה הכוונה בלשון הגמרא, מה זה רחיצה? שאתה נכנס לתוך המים. שטיפה, מה זה? דוש. אומרים, היו עושים את זה בחוץ, בשוק, בכל מיני כאלה מקומות. בבית? מה אני עושה? אם אני רוחץ פניו, ידיו ורגליו, יש עם זה בעיה? רוחץ את הידיים עם מים חמים. מה זה רחיצה? זה גזירת הבלנים? שום גזירת הבלנים! לכן פוסק הבית יוסף בשם תשובת הראש, העיקר שלא תגיע לרוב גופו. מקצת גופו במים שהוחמו מערב שבת, אין שום בעיה להתרחץ. דין ראשון. חבר'ה, תעצרו אותי, משהו לא ברור. בסדר עד לכאן? אז עוד פעם, ראינו מגזירת הבלנים שאסור להתרחץ פעם שחמו בערב שבת, למדנו דין נוסף שהגזירה הזאת זה רק על גזירת רוב גופו, אבל מיעוט גופו, אין שום בעיה מה לעשות. לרחוץ. דין נוסף שראינו גם בפשט הגמרא, שחמי טבריה מותר לרחוץ כל גופו במים שהוחמו בערב שבת. מה זה מים שהוחמו בערב שבת? בכלל לא הוחמו, זה חמי... לא שמתם לב? זה חם, מה זה חמי טבריה? תמיד חם. תמיד חם, חמי טבריה תמיד חם. אז יש פה גזירה שמא יבוא לחמי? חמי טבריה? זה כמו מקווה כאילו. רגע, נגיע לדין מקווה. הרי חמי טבריה זה חמים ועומדים מששת ימי בראשית, תלוי בגמרא שמה. חמים ועומדים. אז לא שייך פה גזירת הבלנים. רגע. בא הסמ"ג, שימו לב טוב, בא הסמ"ג, מופיע בטור, ואומר שמה שהתירו בחמי טבריה זה רק בקרקע, אבל בחמי טבריה שנמצאים בתוך כלי, שעשיתי בתוך כלי, אסור. למי יש סברה? למה אסור?
למה חמי טבריה שאספתי בתוך כלי אומר הסמאג זה אסור? אבל זה חמי טבריה! אולי מתקיירו, החלמת אותם. הסיבה היא, את אלה החלופה. מה זה את אלה החלופה? אנשים לא יודעים האם המים החמים האלה זה בגלל שחוממו, או זה בגלל חמי טבריה. הם רואים מים בתוך כלי. הם יודעים זה בגלל חמי טבריה או בגלל זה. לא יודעים. לכן, רבותיי, באים הפוסקים ואומרים, בינגו! חמי טבריה בתוך כלי זה בינגו! זה דוד שמש! זה בדיוק כמו ניסי דוד שמש. כי מה זה דוד שמש? חומם על ידי השמש. לא, אין חשש שמא יבוא מה? לחמם, זה חום שמיים, זה חום על ידי אדם. מה הדין בזה? פי הסמאג, מה אמרנו? אסור. כי מה הסמאג אמר? חמי טבריה בכלי, אסור. הראש מתיר. שולחן ערוך פוסק מפורש כמו שיטת הסמאג, לחומרה. ועל כן, אחרי הריצה הזאת, אנחנו מסכמים הכל לפי השולחן ערוך. תראו איך הכל מסוכם, כל מה שלמדנו, בסעיף אחד, בסעיף במקור מספר 2. מה השולחן ערוך אומר לנו? שימו לב. אסור לרחוץ כל גופו. באיזה מים? אתם תגידו לי. חמים. יפה. במים חמים, שהוכמו מתי? בערב שבת. בערב שבת. עוד לא אמרתי מילה על שבת. אסור לרחוץ כל גופו במים שהוכמו בערב שבת. אפילו כל איבר איבר. מה זה איבר איבר? אני רוחץ, שוטף. רוחץ עם סבון, שוטף. אפילו לא איבר איבר, אפילו במים שהוכמו מתי? בערב שבת. לא משנה לי אם זה כלי, לא משנה לי אם זה קרקע. זה נקרא גזרת הבלנים. אפילו לשפוך המים על גופו ולהשתתף. לא רק שאתה טובל בפנים, רוחץ, אלא אתה דוש. בסדר, אתה עושה. כל זה אסור. אבל מסכם השולחן ערוך ואומר לנו, אבל מותר לרחוץ פניו ידיו. אגב, למה זה? אני רוצה להגיד לי מה הסברה, למה מותר לרחוץ פניו ידיו ורגליו? מה? כי זה לא מה? זה לא תחזור. אבל תחזרו חזרה ליסוד, כי זה לא מה? רחיצה. למה זה לא מוגדר רחיצה? כי מה היו עושים ברחיצת הבלנים? פניו ידיו ורגליו או כל הגוף? כל הגוף. לכן פניו ידיו ורגליו, אין לי בעיה במים שחוממו בערב שבת. דווקא מין הרבותיי מאוד גדולה. אתה מגיע בבוקר, אתה רוצה לשטוף את הפנים. אז מה אתה עושה? אתה שם את הברז על הכי חם, זה מותר או אסור? אם אתה יודע שהיה אתמול, היה יום חם, זה מים שחוממו בערב שבת, אין שום בעיה מה לעשות, נשטוף איתם. אבל זה לא נגיד את כל איבר ואיבר? לא, כל איבר ואיבר, כוונה כל איבר ואיבר, כל הגוף. אבל לא גורם שהמים ייכנסו, מה יקרה, ייכנסו מה יעדה. או, רגע, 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 אנחנו נדבר על מה שאתה אומר, במים שחוממו בשבת, תמתין קטנה, אנחנו נגיע לזה. אז עוד פעם אני חוזר רבותיי, מותר לרחוץ, אני רוצה שהדברים יהיו פשוטים וברורים. עוד פעם, כל הגוף אסור לרחוץ מערב שבת, מה כן מותר? במה שחוממו מערב שבת, מה כן מותר? פניו ידיו ורגליו, אומר הרמ"א או שאר רבעים, העיקר שלא תרחץ את כל הגוף, הכוונה את רוב הגוף. וכל הדין הזה זה רק בחמי ההוא, מה זה חמי ההוא? משהו שאנחנו, שהאדם חימם, אבל חמי טבריה מה הדין? אני עכשיו נמצא היום אנחנו ערב ההילולה, רבי מאיר, מול רבי מאיר, יש את חמי טבריה. היום אתה נמצא שם וכולי, הייתי שם כמה פעמים. פעם ראשונה בחיי שראיתי מישהו מתגלח עם טער, זה שם. אז אני הסתעזעתי, ואז אתה בא לי שום קומה. הכל פנים כרגע, זה בקיצור. חמי טבריה, הגעתי ל... כן, חמי טבריה, מה הדין? מותר לרחוץ אפילו הכל ביחד, למה? למה אין לי חשש בחמי טבריה? סליחה, אין חשש שיבוא לחמם, אין גזירת הבלנים. מה כן יש חשש אמרנו בחמי טבריה? ואין צריך לומר בצוננים, כולה בריצה רבותיי, ואין צריך לומר בצוננים, מה הכוונה צריך לומר? ברור שמותר להתרחץ בצוננים, אומר לנו השולחן ערוך, ועד אשרי בחמי טבריה, דווקא בקרקע, אבל בכלי מעדין, אם לקחתי חמי טבריה, שמתי בכלי, אסור, נפקא מינה למה? יפה מאוד, דווקא מינה לדוד שמש, כי מה קורה בדוד שמש רבותיי? דוד שמש זה בעצם מים שהוא חם מהשמיים ושמתי אותו בפ...
כלי, לפי פשט שולחן ערוך, לכאורה אסור לי להתקלח במים שחוממו בדוד שמש מערב שבת. שאלות עד לכאן. למה אסור? כי זה כמו חמת ורי? לא. כי זה כמו חמת וריה בכלי. חמת וריה רגיל, מותר חופשי. אבל חמת וריה ששמתי בכלי, אומרים הפוסקים, זה כמו דוד שמש, ואתה רואה ששולחן ערוך שחור על גבי קרם עושה. נכון? הוא כותב מפורש שהדין הוא אסור. בסדר? בסדר? עד כאן שאלות, חבר'ה, משהו לא ברור, רצתי מהר מדי, קצר מדי, כן. אמרו לי שבשבת מותר לעשות את זה, לאט לאט. יד אחרי כבר יד. כבר לבחר, כן, נגיע לזה ביום טוב, לא בשבת, במים שחוממו כל הגוף. ראינו את זה שולחן ארוך מפורש. לא, אתה מותר, לא? בשבת? מה זה? לא, אתה מותר להתקלח כל הגוף? אמרנו, לא כל הגוף, איבר יום איבר, מיעוט גוף. כן, ביום טוב לכולי אלמה זה מותר. מה ההבדל? איבר איבר. כי זה לא נראה כמו רחיצה. כי זה לא נראה כמו רחיצה. אבל בערב שבת אסור. כבר של שולחן ארוך. אנחנו נסביר בהמשך למה זה לא... בסדר חבר'ה? סיכום רבותיי, מים שהוכמו בדוד בערב שבת, הדלקתי נכון? בשבת אני לא מדליק דוד. ערב שבת חומה, מותר לי להתרחץ איתם בשבת? מה אסור? מה מותר? מה אסור? מותר לי להשתמש איתם מיעוט גופו, כמו דין חמת טבריה בכלי, ככה פסק הרב עובדיה מפורש, ככה פסקו עוד פוסקים שמותר להשתמש במים שהוכמו בזה. הרב עובדיה כתב, המחמיר תמוה לברכה, בדיוק, ויש כאלה גם פוסקים שאוסרים, אני לא הבאתי לכם אותה. בסדר? עיקר הדין, פשט שולחן ערוך זה מותר. שאלות עד לכאן? מותר לרחוץ מיעוט גופו במים שהוכמו בערב שבת, או מים שהוכמו בדוד, לא משנה. כמה זה הוכמו? מה זה? הוכמו, יפה מאוד, שאלה נפלאה. לא, זה לאו דווקא הוכמו, עוד שנייה אתה תראה את ההגדרה שלנו. יכול להיות גם 39 מעלות, שזה לא הצולדת בו, וזה נקרא הוכמו. שנייה ניתן 37, זה פשוט. בסדר? יפה. רבותיי, מה הדין במים צוננים? אתם רואים מה זה? מה שחשוב בסימן הזה, זה פשוט לעבור נקודה נקודה בשולחן ערוך, כי הוא כאילו נכנס נושא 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 לזה. איך לומדים את זה? צעד, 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 מפרקים כל נקודה, ואז הכל ברור. מה הדין של מים צוננים? נו תראו במקור 2, מה אומר שולחן ערוך? אין צריך לומר, זאת אומרת, אם בחמי טבריה מותר, קל וחומר שבמים צוננים. יש פה אשכנזי? רפואה? לא, מזל של... אז בוא תקשיב. בסדר? יש מנהג אשכנז להחמיר גם בצוננים ברחיצה. מופיע לפניכם במשנה ברורה. זה, אתם מבינים למה בזה, למה בסליחות, בקצצים. הכל פנים במקום מספר 3, הרוחץ בנהר, כתבו הפוסקים שנהגו שלא לרחוץ כלל בנהר או במקווה שיכול לבוא לידי סחיטה. תסתכלו עכשיו במקור 4, עוד שני נגדים במקווה, בחמי ההור, אומר השתה ברורה. לפיכך, במקום שנהגו לחמם וכו' וכו', מה הדין? רגע, לא, מה שאמרתי, מקור 3, למה אני קופץ? כתבו הפוסקים שנהגו שלא לרחוץ קל בנהר בנקווה שמצוי לבוא לידי סחיטת שיער. כותב לנו השולחן ערוך שיש, המשנה ברורה סליחה, שיש מנהג אשכנז שלא להתרחץ, במשם תרומת הדשן, שלא להתרחץ בכלל, לא בקרים. למה? מה הבעיה מספר אחת של האשכנזים? סחיטת שיער. יפה מאוד, סחיטת שיער, יש עוד בעיות. סחיצת שיער. אני ביררתי את זה עם רב גדול, רב גדול אשכנזי, הוא אמר לי, אני לא יודע מה המקור, אני חייב לחפש לזה מקור, אבל הוא אמר לי, המנהג גם לאשכנזים להקל במקום שזה לא קיבוץ שיער. את השחי זה קיבוץ שיער, ואז יש חשש, אולי ככה מפרשים את זה, חשש, סחיטה זה רק במקום עם קיבוץ שיער. את זה אל תתקלח, את זה אל תתקלח. אבל זה כמובן, כמו שאמרנו, רק לאחינו האשכנזים, לספרדים, בצונן, מותר חופשי. אתה עוד שוטף אבל הרב, לא חופשי, אין סחיטה של שיער. למה? אתה עוד שוטף במים, זה לא חייב. רגע, השאלה היא איך אנחנו נגדיר סחיטה. אני עוד שנייה אתייחס לזה בהמשך, אני אתן לזה דיון. איך אנחנו נגדיר סחיטת שיער? זה לא פשוט בכלל. האם אנחנו אומרים שיש בכלל סחיטת שיער? זה גם מחלוקת בראשונים. מה מוגדר כסחיטה? אם אתה משבשב, אם אתה רק בנגב גם זה. אבל האשכנזים, אומר המשנה ברורה, אני חושש, כי אני מכיר את בני האדם. הם שמים ברגע שהמגבת עולה על הראש, היא לא תישאר באותו מצב. היא תתנוע ממקום למקום. ואז מה יקרה? זה ייסחט לתוך
לתוך הזה. אז לכן זה מנהג בני אשכנז, אבל אני אומר חד משמעית, לבני ספרד אין שום בעיה במים צוננים. וחמי טבריה? כל עוד זה לא מותר. מותר, למה מותר? לכולם מה? מותר, ובכלי? חמי טבריה בכלי? לא, וכמו דוד? שמש, אז מה הדין בדוד שמש? מה אמרנו? יפה, רק פניו ידיו ורגליו. כל גופו מותר להתרחץ עם המשוך בדוד שמש? לא. יפה מאוד. בדוד שמש אין בעיה של זה שהוא עושה עם הבוילר? או, חשש שמה התחלף עם הבוילר? אני אגיע לזה עוד שנייה. אני חושב שזה חומרה, זה חומרה שהשושק מביא אותה. עיקר הדין, אני לא חושב שאנחנו חוששים לזה. לא, כי לא... הרב עובדיה ודאי לא חושש. בשעון שמה, עם השעון כאילו. לא, אנחנו לא חוששים לזה. יש שעון שמש ושעון בוילר, להכיר את ביתו. בסדר? על כל פנים, בואו נתקדם הלאה. חבר'ה, מה עם פושרים? עכשיו, מה תשאלו? מה נחשב פושר? אומר לנו, הפרצל נפלא, מה נחשב פושר? בבקשה, תגידו לי אתם, מה נחשב פושר? מה נחשב חם? מה נחשב קר? כל אחד לגופו, אה? כל אחד איך שמסתכל על עצמו, יש כאלה עם המקלחת, לא רותחת אש ולא נכנס. ההוא, רק תשים לו את זה, זה הקופץ וכו'. איך מגדירים פושר חם וכו'? התשובה היא מאוד פשוטה רבותיי. המשנה הברורה פוסק בצורה חד משמעית במקור ארבע, שימו לב, לפיכך במקום שנהגו לאחם המקווה, צריך לסדר שלא יהיה רק פושר, רק הכוונה היא אלא. זאת אומרת שולחן ערוך מפורש, סליחה, משנה ברורה מפורש מתיר פושר. באים האחרונים, פשוט אז נדברו, האור לציון, הם אומרים שההגדרה של פושר הכוונה היא כל מה שחמימות האור. כמה זה חמימות האור, חבר'ה? כמה מעלות? 37. 37 ומטה, בינגו, זה פושר. אין שום בעיה. 37 צפונה, אתה תרגיש מה? חמים, נעים. זה כבר חם, זה כבר פרובלמטי. זה כבר בעייתי. זאת אומרת, אתה לא צריך לקחת מד מעלות. פשוט מאוד. אם אדם מרגיש קצת קרירות, קצת קריר יותר ממה שמאחור, אתה שם את זה, אתה מרגיש טיפה קרירות, זה גדר של פושר. אם אתה מרגיש שמת זה, מרגיש, וואי, איזה נעימות, איזה זה. זה כבר גדר של חם, למה? כי זה יותר מחמימות האור של הבן אדם. אבל מה לעשות חבר'ה, איפה כל הרב עובדיה הם למיניהם? הרב עובדיה פוסק שפושרים אסור. הרב עובדיה הבין בסוגיה שפושר וחם זה היינו הך. וכל מה שהתירו זה רק צונן, רק קר לגמרי. צונן הרב, זה קר? אז יפה, אז אני הסתכלתי בתשובה של הרב עובדיה בפנים, וראיתי שגם הרב עובדיה כותב שאם אתה טיפה שם חום כדי לשבור את הקרירות, זה בסדר. אבל לפי המשנה ברורה והאור לציון, אנחנו יותר מקלים בפושרים, ואנחנו סוברים שלא צריך הרבה קרירות, אלא מעט קר. אז אנחנו מחלקים את זה שלושה חלקים, אם זה חמים, אם זה נעימות מוחלט, אתה שם את זה, אתה מרגיש ככה נעים, כמו שאתה רואה וכולי, אתה מרגיש שזה יותר מחום גופך, זה אסור לכולנו. אם אני שם את זה ואני מרגיש קור, ככה ממש, אתה מרגיש קור, אז זה מותר לכולנו חוץ מנהג אשכנז. אם אני שם ואני מרגיש פושר, מה זה אומר פושר? מה זה אומר פושר רבותיי? קצת פחות מחום הגוף, מעט קור, זה אסור לרב עובדיה, אבל גם לרב עובדיה קצת לשבור את הקרירות, טיפה זה יהיה מותר, אבל בעיקרון אתה צריך להרגיש כל הזמן קור לפי הרב עובדיה. טיפה לשבור את הקרירות, לא נורא. זאת אומרת, הרב עובדיה פה מחמיר בנושא פושרים. איפה כל אלה שאומרים שהרב עובדיה רק מקל? הנה, פה הוא מחמיר נגד האור לציון, נגד המשנה ברורה שהקלו בפושרים. חבר'ה, יש מישהו שלא ברור לו מה ההגדרה של פושר? כן, שאלו. איך המשנה ברורה מחמיר בצונן בהתאם בפושרים? מחמיר בצונן? כן, אמר שאסור. איזו שאלה נפלאה, שמעתם מה הוא שואל? איך יכול להיות שהמשנה ברורה? אז בוא אני אגיד לך. המשנה ברורה החמיר בצונן, מדין מנהג. מנהג של זה. אבל אם אתה שואל אותי מה שיטת שולחן ערוך, עזוב את המנהג באשכנז. אם אתה שואל אותי מה שיטת שולחן ערוך, שולחן ערוך בהסבר המשנה ברורה מותר פושר. אבל איך אם זה מדין סחיטה בכלל בצונן? מה, בפושר אין סחיטה? לא, זה לא קשור. אל תערבב בין מנהג אשכנז לבין שיטת שולחן ערוך. אתה דופק אצל החפץ חיים.
חפץ חיים, יקר, כשמו כן, הוא זכה לאריכות ימי, מי האיש החפץ? חיים, בן 96 נפטר, להגיד היום בן 90 זה כמו היום בן אדם בן 119 שנפטר, משהו בסדר גודל כזה, הוא ברור, נאה דורש, נאה מקיים. אתה תופק את זה, תגיד לי, חפץ חיים יקר, האם זה נכון שפושרים אסור? מה הוא אומר לך? לא נכון, פושרים מותר. אחרי זה שואל אותו שאלה נוסף, תגיד לי, אבל אני אשכנזי, מה מנהג אשכנז? מנהג אשכנז לאסור גם בפושרים, שלא במקום קיבוץ שיער אפשר. אבל אתה שואל אותו מה עיקר הדין להלכה, בטח אם אתה בוסקילה, לא בוסקילוביץ', אם אתה בוסקילה, מה הדין? מה אגיד לך משנה ברורה? מותר. מה אגיד לך הרב עובדיה? אסור. מה אגיד לך אור לציון? מותר. בסדר? אז יש מחלוקת בין פוסקי ספרד, האם פושרים? פושרים? מותר. כן, כן, אני אעשה סיכום. אני רק אעשה עוד שנייה אחת תפילה במקווה, ואני אעשה סיכום לכל השאלות, מה שלא ברור, בשמחה, בשביל זה אנחנו כאן. קודם כל, אמרנו, תפילה במקווה, תסתכלו עוד פעם בסק זין. מה אומר לנו? תפילה במקווה, תסתכלו במקור 4. מה אומר לנו המשנה ברורה? לפיכך, במקום שנהגו לאחים המקווה, צריך להיזהר שלא יהיה רק פושרים, שאם לא כן, אסור לטבול, ואין בקורבן נתנאל. מה הוא רוצה מהקורבן נתנאל? הסתכלו במקור 6, שער הציון, זה המשנה ברורה בעצמו, חפץ חיים. הוא אומר, והם שקמנו מה שכתבנו לכמן בסעיף ד' צריך עיון קצת, מכל מקום יש לסמוך בשעת הדחק על הקורבן נתנאל. רבותיי, הקורבן נתנאל התיר תבילה במקווה גם בחמים. זה קורבן נתנאל, זה נודע ביהודה. הם התירו במקווה חמים. למה זה כל כך חשוב הדבר הזה? כי זה בעצם היתר ההלכתי לכל החסידים. רבותיי, פשט שולחן ערוך אסור. למה? כי לפי שולחן ערוך אסור בכל מקום שזה כאן. אבל על מה מסתמכים החסידים? תשובה פשוטה. הם טובלים וסומכים על הקורבן נתנאל, שהמשנה ברורה פסק אותו בשעת הדוחק, שמה מותר לעשות? מותר לי לטבול במקווה חמים. מה הסברה של הקורבן נתנאל? למה הוא התיר לטבול במים חמים של מקווה? אמרנו, רחיצה במים חמים, ואסור, נכון? גזירת הבלנים, אז בטח אם גזירת הבלנים, אלה בבית יש ביון, מקלחת, אבל תסכימו אותי שמקווה זה ארבע של גזירת הבלנים, אז למה הוא התיר? אני אגיד לכם את הסברה של הקורבן נתנאל. הסברה שלו הייתה, כל איסור טבילה זה רק משום תענוג. אבל אם אני טובל, מבחינתי זה לשם מצווה, לשם טהרה וכו', זה מותר. לכן, לפי שיטתו של הקורבן נתנאל, אם אתה טובל ואתה נשאר שם, עברת איסור או לא עברת איסור? עברת איסור, כי אתה טובל, אתה מוכיח שאתה טובל לשם הנאה, תענוג. אז זה יהיה אסור. זאת אומרת, אם אתה טובל לשם מצווה, לטבול, להתאר ולצאת. אז אין שום בעיה לפי שיטת הקורבן נתנאל. לכן לחסידים יש על מי לסמוך מבחינה הלכתית. מה זה לחסידים? כל מישהו נוהג לטבול קבוע, מי שמצטער. אבל לכתחילה, מי ששואל אותי מקווה חם, אני אומר לו, חבר'ה, נפקא מינה גדולה מאוד בחג שבועות. הרבה פה בישיבה, אתה רואה שלוש, איפה זה ככה, מתחילים ככה להתנוענע אחרי התיקון וזה, שיעור של הרב שרביט, פה זה, ככה מתחילים לנוע. רגע, מתי אפשר לטבול? מתי לא? אז כל שנה מחדש, אין חג שבועות שאנחנו לא בדיון הזה, האם מותר לטבול במקווה חם. אני לא זוכר את חג שבועות, אני בישיבה שהדיון הזה לא חוזר, וכל פעם אנחנו מביאים את אותם מקורות, ולא מוכנים לנסה השיעור הזה קצת יותר להכריע, בסדר? אבל זה כבר דין טבילה במקווה ביום טוב. אבל נעשה סיכום. בואו שלא נצא מפוזרים רבותיי, אני יודע שזה הרבה חומר דחוס, אבל ככל שזה יותר דחוס זה יותר טוב. ככה בן אדם מרגיש שהוא מתקדם מבחינה רוחנית, זה יותר נותן לו יראת שמיים. אז בואו נסכם. רחיצה ושטיפה. מה אמרנו רבותיי? אני אומר, אתם אומרים לי את ההלכה. מים שהוחמו מערב שבת, כל גופו. נו, למה כולם אומרים? כל גופו, מה הדין? אסור. ואם אני שוטף רק? שוטף? גם אסור. אין הבדל בין רחיצה לשטיפה. ואם זה פניו, ידיו ורגליו? מותר. מה זה פניו, ידיו ורגליו? ואם אני עושה פניו, ידיו ורגליו ובטן? מותר. כל עוד זה לא מה? יפה. כל עוד זה לא רוב גוף. אם זה לא רוב גוף, אז זה יהיה מותר. חבר'ה, צוננים. מה הדין צוננים מעיקר הדין? מה עם צוננים מעיקר הדין? מה הדין?
הדין מותר. לא מחלוק, אני לא רוצה לשמוע מחלוקת. צוננים בעיקר הדין. מותר. יפה, עיקר הדין מותר, יש מנהג אשכנז להחמיר. בסדר, אבל בעיקר הדין חשוב לדעת. שולחן ערוך, רוב הראשונים וזה, מותר. ספרדים פושר? מותר, אבל הרב עובדיה... הרב עובדיה אור לציון. ספרדים פושר, הרב עובדיה אור לציון. מחלוקת אחרונים. אני יודעתי, מי שמכיר, יש לו יותר מעל מי לסמוך. יש סברה מאוד הגיונית בפשט הסוגיה להקל בזה, אבל לא ניכנס לזה. המנהג אשכנז, המנהג אשכנז, אולי בגלל שהם היו בארצות כבוד, אז ברשו לאף פעם להחמיד לזה. נכון, אני חושב לציין, באמת, יש בזה סברה. אני חשבתי כמוך, גם תרומת הדשן, באמת הוא היה באזור אוסטריה, אוסטריך, שם... לא מתכוון כל יום. באמת שם קפוא, אז לא היה להם לחץ לזה. בגלל זה האחרונים, גם לאשכנזים אפשר להקל במקום קיבוץ, שיער, ככה זה, אני עדיין מחפש לזה מקור, אבל זה מה שאמור. לגבי דיני מקווה, מה למדנו רבותיי? מקווה? מים חמים במקווה נותר או אסור? איך הגעתם לקומה? קודם כל דין בסיסי, מים חמים במקווה, מותר או אסור? אסור. קרים? מותר. פושעים? מותר. והרב עובדיה אסור. מחלוקת. יפה, מחלוקת, יפה. מה אומר לנו שער הציון? מה גילה לנו המשנה ברורה? שבשעת הדוחק אפשר לסמוך על מי? יפה, על קורבן נתנה, לכן מי שרגיל לטבול, יהיה לו צר מזה וכו', המקווה מותר. רבי, ומה תעשה אישה שצריכה לטבול במקווה? בין השמשות וכו', אז תדעו לכם, יש מחלוקת בין מנהג אשכנז למנהג ספרד. איפה להקים? מנהג ספרד, רוב בנות ספרד, הן טובלות בבין השמשות. מנהג בנות אשכנז לטבול בצאת הכוכבים, כמו כל יום בשבוע, מתי צריך לטבול? וצאת הכוכבים, לפי הדברים שלנו, לכאורה מנהג ספרד הוא עדיף. למה? מי רוצה להגיד לי? בין השמשות יספק. למה? יפה, בין השמשות יספק, ואז מה אני מרוויח פה? חבר'ה, אם אתם תלכו לכל המקוואות של אנשים בליל שבת, אל תלכו. אני אומר ברעיון, אם אתם תלכו לכל המקוואות, אתם רואים שכולם מחוממים. חבר'ה, אתם צריכים להיכנס לראש של אישה, אתם מתחתנים עוד מעט, או הנישואים וכולי. חבר'ה, ראש של אישה, נשים מפונקות. איזה אישה תגיד, תבוא למקווה זה. זה לא מחומה. טוב, אני הולכת, ביי, היא לא תטבול, רבותיי. היא לא תטבול, צריך להיכנס לראש של נשים. זה ודאי, תפילה של נשים שאתה תחק. לכן, המנהג של הספרדיות, של בין השמשות, אני יותר מבין אותו בנקודה. ודאי, מי שטובלת בצאת הכוכבים, סומכת על הקורבן, נתנאל. אבל תדעו לכם, כלל, אין, מקווה לא מחומה לנשים. אין כזו חיה, כן, ברור. ושלא הבנתי, צריך הסבר, זוגיות, משהו וזה, צריך הסבר. לא, אני מקווה שזה מובן, בסדר? הרב מקווה לגברים. או, זהו, אז בדיוק רציתי לספר, הרב ציון אבא שאול, האור לציון, הוא פעם מסופר עליו שהוא הגיע למקווה, בא, שם את הרגל, ראה חם, לא טבע. לא טבע, לא שם. למה? כי מקווה חמים, מה הדין? אסור. הרב מקווה, מה הדין שלו כביכול זה? מה זה? חסידות, אבל לא, מה זה? לגברים. מעיקר הדין, אין חובה לגברים, יש להם חובה לשני דברים היום. יש להר הבית, שזה חובה הר הבית, גבר שרוצה לעלות להר הבית חובה לטבול במקווה, הם חובה לעשות הרבה דיני חציצה, כמו נידה וכו' וזה, כל מיני דברים, לגזור ציפורניים וכו', סרטים. וחוץ מזה, יש עוד חובה למי שסופר סתם. סופר סתם, לפני שם השם, חייב לטבול. לא סופר סתם, סופר ספר תורה, לפני שם השם חייב לטבול. בדין הבעלים. כדי שיוכל לכוון בשם השם. בדין הבעלים. חייב לטבול, לכן אתם רואים את כל הסופר סתם, לא יודעים אם אתם שמים לב, סופר סתם, יש להם מנוי קבוע במקווה. זה לא סתם. כן, אני מכיר סופר סתם אחד שהוא בנה לעצמו בבית, 20,000 שקל, בנה לעצמו, מקווה בבית, וכו'. אמרתי לו, מה, מאיפה יש לך כזה? הוא אמר לי, רק 20,000 שקל. סביר שקל בנה זה, יש לו ככה זה, כל פעם שם השם הוא כותב ספרי תורה וזה, טובל, מגיע שם השם, תפקח לשם דבר. כן. מה שאמרנו, גזירת הבלנים דרבנן? גזירת הבלנים דרבנן? גזירת הבלנים ודאי דרבנן. אז אם זה דרבנן וזה חסידות ברוב השנה, כאילו יכול בשבת, לא עדיף להחמיר כאילו דרבנן. ודאי, אמרתי, מי אמר, גם המשנה ברורה הקל בזה רק בשעת הדוחק. רק הספרתי לך ששעת הדוחק חסידים. עוד שאתה דוחק, חביבי, לך תגיד לחסיד, אל תטבול במקווה. בוא נראה אם אתה תחזור בצורה מאונכת ומאוזנת. מה, אתה, זה מציאות. לא, זה גם גורם להם הרבה צער, בצדק. גורם להם הרבה צער, בטח.
נמצא, הוא כל יום טובל במקווה, פתאום אתה אומר לו דווקא בשבת קודש לא לטבול. לא, לא לטבול, זה שטבול כבר. פיפי, אני אחד עכשיו מקווה ארי, זה לא עובד ככה. תשמע, הוא צריך לחזור לשפוי, כן? לא, זה לא מצחיק, אני מכיר אנשים שטובלים במקווה והם נהיים חולים. בסדר, לא פשוט, בסדר. אני לא, ואמרנו גם נשים שטובלות, בין שבת וכו', גם כן. עד כאן סיכום נושא מים שהוחמו בערב שבת. שאלות? עכשיו מדברים על מים שהוחמו בשבת? יפה. בסדר? עד כאן מים שהוחמו בערב שבת. כן? מה שדיברנו על מקווה עכשיו זה היה שבת או יום טוב? מקווה? רק שבת. לא אמרתי מילה היום. אפשר עוד פעם לחזור על המקווה? כן, חמים. אמרנו, בעיקר הדין, מים חמים במקווה אסור, קרים מותר. פושרים מחלוקת כמו בדרך כלל, שעת הדוחק יש למי, יש אפשר להגיד, מי שרגיל, מה זה שעת הדוחק? מי שרגיל לטבול יעשה לו צער. מי שלא טובל פעם בכמה שלא יטבול בחמים. לא יטבול בחמים, יכול להגיד בפושרים, אבל לא יטבול בחמים. מה יגיד לספיטת צער? בסדר, ספיטת צער, נגיע לזה עוד. בסדר? מה הוא בישראל? אתה מזכר בישראל, הוא לא אומר שזה טוב. שמותר ב... קצת מזור. יכול להיות, יכול להיות שזה... אבל לא נשרוד השיער, כמו אשכנזים כזה. כן, השאלה אם זה חמים או צוננים. זה השאלה. זה הדיוק. טוב, יפה. לגבי מים שהוחמו בשבת. איך יכול להיות מים שהוחמו בשבת? אני רוצה להגיד לי. אוי, לא, אוי, לא. שימי. רבותיי. מה, קודם כל ניתן את ההלכה, אחרי זה ניתן דוגמה. מים שהוחמו בשבת, אסור להשתמש בהם אפילו לרחיצת פניו, ידיו ורגליו. זאת אומרת, מים שהוחמו בערב שבת, התרנו פניו, ידיו ורגליו. מים שהוחמו בשבת, חריז עם העדין, אסור אפילו פניו, ידיו ורגליו. למשל, איך יכול להגיע למים שהוחמו בשבת? קוראים את הבועל. אדם לוקח קד, רבותיי, אני לוקח עכשיו קד. קד של מים. שם אותם על יד האש. אני יודע שזה לא יכול להגיע לחום של יד צולדת בו, אבל אני יודע שזה יכול להגיע לחום, חום יפה. ההלכה מפורש בשולחן ערוך, שימו לב איתי, סימן שני י"ח סעיף י"ד, במקום מספר 7, פוסק השולחן ערוך שמותר ליתן קיטון של מים, קד של מים, או שאר משקים כנגד האש להפיק צינתם, ולבד שיתנם רחוק מהאש, בעניין שאינו יכול להתחמם באותו מקום עד שיגיע ליד צוללת בו, אבל אם זה מגיע ל-40 מעלות, הרי כמה זה יהיה צוללת בו? יש מחלוקת האם זה 45 מעלות או 71, צוללת לחומרה וכו', זה המחלוקת, אבל בין 39 ל-44 מעלות, לא עברתי שום איסור, אני יכול לכתחילה לקחת מים, לשים אותם במקום שיגיע ל-42 מעלות, ואין שום בעיה, לפי שולחן ערוך. רגע, חבר'ה, זה מים שהוחמו בשבת? כן, למה? זה עובר את איזה חום? לפי הגדרה שאמרנו, זה עובר את איזה חום? חום של פושעים, זה עובר. יפה, זה עובר את החום של פושעים, יש פה נעימות. בן אדם שישים 40 מעלות, שימו לב, חמי טבריה שם זה 40, 42, מי שהיה שם, רואה שם את המד מעלות. קיצור, אתה מרגיש ככה, ככה, מתמצית הגיהנום. אתה מגיע, נכנס לשם, זה חום חום. אני לא יודע, אני זוכר שהייתי בחמי טבריה שם, בסיפור עם הכומר. נכנסתי לשם, רואה שם אנשים שוחים וזה, אני קראתי, יאללה, אני אכנס, אני אשחה, אני נכנס, ככה אתה כול כמת מחום, ואתה אכנס, קושי הולך, בריכות, וזה בריכות, אתה כולך והכל עדים, וזה, אבל אומרים שזה בריאות, לא, יש אנשים שזה ממש עושה להם בריאות, ברוך השם. על כל פנים רבותיי, 39 מעלות וצפונה, אנחנו אומרים שזה חום שמותר לרחוץ ב... 39 מעלות לצפונה, מותר לחוץ פניו ידה ורגליו או אסור? אסור. אסור, למה אסור רבותיי? כי זה נכנס להגדרה של מים שהוחמו בשבת. אז עכשיו תשאלו אותי, אז מה הדין מים שהוחמו בשבת על ידי דוד שמש? איך אני יודע אם מים הוחמו בשבת על ידי דוד שמש או בערב שבת על ידי דוד שמש? זה מים השלישית, זה עוד השלישית, אתה יודע, כל היום כבר התחם. לא, אסור עוד השלישית. אה, אני אגיד לכם. בצהריים, אני אגיד לכם. יפה מאוד. כן, אבל אולי זה מים שהוחמו מערב שבת? כניסת שבת, פתחנו את הברז, מה ראינו? קר. מים קרים. למה?
אוקיי, היום סגרים. כולם התקלחו. או כי אני יודע שאצלנו זה מתקרר כל הלילה, או כי כולם התקלחו ואז נגמר המים החמים. זאת אומרת, זה לא חם בערב שבת. עכשיו אני מגיע, שבת בבוקר, יצא השמש יש בבוקר, מתחמם, אני פותח את הדוד חמים, ואני פותח את שם על מים חמים בברז, מרגיש חמים ואני רוצה לשטוף כלים. רבותיי, מותר בדבר הזה? לא אסור. מה אתם אומרים? שבת בבוקר השמש חיממה, אדם רוצה לרחוץ, לשטוף פנים, פניו, ידיו ורגליו, האם זה מוגדר מים שהוחמו בשבת, כן או לא? מה אתם אומרים? זה כן, כי הדשא מכונה, זה כמו מכונה. אה? זה כמו מכונה הדבר הזה. נראה לי הגיוני שכן. זה לא משהו רגיל, זה לא שאתה עושה מים. שימו לב טוב, זה הולך ככה. אומרים הרב עובדיה והגרשה זורבך, וכן אומר רבי עקיבא איגר, שכל האיסור, אנחנו מדברים על מים שהוחמו וכו', זה כל האיסור, זה רק במקרה וזה נעשה על ידי אדם. כאן זה לא נעשה על ידי אדם, זה נעשה על ידי מי? על ידי השמש. מכיוון שנעשה על ידי השמש, אז אנחנו נטיל כמו מים שהוחמו בערב שבת, נטיל לרחוץ פניו, ידיו ורגליו. אבל יש פה עוד בעיה במקרה הזה. מה הבעיה הנוספת? מישהו הזכיר את זה מקודם? לערבב מים חמים בתוך מים קרים. מה אומר הרב עובדיה? גרמה. הוא אומר, זה לא בצורה ישירה, מתערבב המים החמים עם הקרים, זה לוקח זמן. אומר הרב עובדיה גרמה, הוא אומר, יכול להיות שזה דוד שמש, זה בכלל לא חימום על ידי תולדות חמה, זה רק חימום על ידי חמה, ועוד סברות להקל. עשיתי תחקיר קצת על השמירת שבת כהלכתה, מה הוא פסק. במהדורה הראשונה, מה הוא פסק באיזה דין רבותיי? מים שהוחמו בשבת על ידי דוד שמש. במהדורה הראשונה הוא התיר. הוציאו כנגדו פשקווילי. מה אתה מתיר וכו' וזה? במהדורה השנייה, שהיא המהדורה יותר נפוצה אצלנו היום, הוא כתב, טוב להימנע ממה? ולהשתמש במים שהוחמו ב... בשבת. למה? מה הסברה שלו? לא בגלל הדברים שאמרנו, לא בגלל גרמה, ולא בגלל שזה דומה למים שהוחמו בשבת, אלא הוא אומר חשש שמא יתחלף בין דוד שמש לבוילר, לדוד חשמל. אנשים יתבלבלו, אתה יודע, יתחילו להקל בדוד שמש, ואז יתבלבלו, גם יתחילו להקל בדוד חשמל. סברה קצת קשה. אז תעשו גם שבת. נכון, סברה קצת קשה. אבל אני אומר, לסיכום, אני חושב שבנושא הזה אפשר להקל, והמחמיר תבוא עליו ברכה. מי שמקל בדבר הזה יש לו על מי לסמוך, המחמיר תבוא עליו ברכה. אז עוד פעם אני מסכם חבר'ה, זה מקרה מאוד נפוץ. אני רוצה להשתמש בשבת במים שהוחמו על ידי דוד שמש, ללחוץ פניו ידיו ורגליו. מותר או אסור? מה ההלכה? אמרנו, מי שמקל יש לו על מי לסמוך, המחמיר תבוא עליו ברכה. מי שמקל על מה הוא סומך? א', שזה נעשה על ידי מי? אדם. לא נעשה על ידי אדם, אלא נעשה על ידי השמש. דבר נוסף, אבל נכנס תוך כדי שאתה פותח, נכנס מים קרים, אז אמרנו, זה נעשה על ידי גרמה, וזה גם בכלל, זה לא נחשב, יש אומרים שזה חמה, חמה אין בעיה שייכנס מים חמים של חמה. יש סברות להקל. אני אומר, המקל יש לו על מי? לסמוך, והמחמיר בדין הזה, תבוא עליו. ברכה. מה שכן בטוח נמצא, וזה הלכה חשובה, כתבתי לכם מקור 8, חבר'ה, מקומות ציבוריים, בתי מלון, מקוואות, גם שאלתי פה את הרב זכאי, בתי חולים, רבותיי, הכל מחומם על ידי גופי חימום אש בשבת. לכן שמה, ברור שאסור לך לפתוח ברז מים חמים, למה? כי זה דין של מים שהוחמו בשבת, שאמרנו שאסור לרחוץ פניו ידיו, ואגב, בדוד שמש אנחנו מקלים, אנחנו רואים שזה כמו דין של מים שהוחמו בערב שבת, שמודר פניו, ידיו ורגליו. אבל רבותיי, אתה נמצא בבית חולים, דברים טובים, אשתך ילדה, ברוך השם. וזה, אתה נמצא בבית חולים, סוגר שבת. מה אתה עושה? אז אנשים באים שבת בבוקר, מה לוקחים את הברז? פותחים, חבר'ה, שמה אסור. יש גופי קיטור, גופי אש, שהם מחממים גם בקיץ בשבת. אותו דבר במקוואות, אותו דבר, איפה אמרנו? בתי מלון, אתה נמצא בבית מלון שבת ואתה פותח את החומרים הזה, איסור גמור, לכולי עלמא, כל השיטות לכל הדעות. אנשים לא יודעים את זה, זה נעשה כתוצאה מתחקיר שעשינו בנושא הזה.
מסתבר שככה, אני שואל עוד בית חולים, עוד זה, כולם אומרים לי את אותו דבר, יש גופי חימום שככה הם עובדים. בתי חולים לא יכולים לעבוד בלי גופי אש כל הזמן. אז זה מים שחומרו בשבת, אז אסור לכולם אפילו ללחוץ פניו, ידיו ורגליו. בבית, מי שמקל יש לו על מי לסמוך. מה לא בקיץ? אה? בחורף אין מצב שיהיה מים חמים. נכון. כן, בקיץ גם ככה, אדם לא כזה מעדיף להשתמש במים חמים. נדפקת, מה לעשות? למה? אז כאילו, אתה שאין מצב שאתה מותר, כאילו. גם בקיץ שמותר, אתה לא תבוא לדעת. למה? בקיץ, אני עכשיו רוצה לשטוף פנים על הבוקר. כן, אתה לא תשטוף בחם בקיץ. למה אני לא אשטוף בך? בקיץ? בבוקר? בקיץ? יש כאלה שחולים על המים החמים האלה, בטח, מה זה... מה, בקיץ הם כבר קרים, מה? לא, אתם לא שולפים במים חמימים כאלה? לא, כן, כן, שולפים, שולפים. אני מעדיף כאן. לא, רק... לא, קרים. טוב, כל אחד יחשוב לעצמו מה הוא עושה. טוב, מה אם שאמרו שחוממו עד 37 מעלות, אפילו בשבת חוממו, מותר להשתמש בהם, נכון? נכון. זה פושרים שלפי מי שמכן, אין שום בעיה. בסדר? עד כאן רבותיי. בסדר? זה חמית, דוד שמש. נכון אמרת, אפשר את המיעוט, כאילו, אפשר גם את כל הגוף, אפשר להקל? כן. עכשיו אני הולך לתת לכם דין, רבותיי, שיש שיגידו, למה לא אמרת את זה בתחילת השיעור? דין מצטער. רבותיי, יש דין שנקרא דין מצטער, רבי עקיבא איגר, ביור הלכה פוסק אותו הלכה למעשה. שימו לב, גם כף החיים הביא אותו, זאת אומרת, גם לאשכנזים, גם לספרדים. חבר'ה, לא ליפול מהכיסא. אומר למקור 9, מים שהוחמו, אל תקרא שולחן ערוך מים שהוחמו בערב שבת. הוא מצטער, אף על פי שאינו חולה כל הגוף. יש לומר שמותר לרחוץ במים שהוחמו מערב. שאלת השאלות. לכתחילה, בן אדם שמצטער, אין אליו גזירת הבלנים. יכול להתרחץ במים שחוממו בערב שבת, לכתחילה. עכשיו כל אחד חושב לעצמו, מה הייתה זה? מה הדבר הזה, רבותיי? אז אני הסתכלתי, בחשתי קצת באחרונים, ניסיתי ככה למצוא, וראיתי שלמשל הפוסקים מביאים, על אדם שהולך עכשיו בערב שבת הרבה ומזיע. הגיע הביתה ככה, מזיע, יפה וכו' וזה. זה נקרא מצטער גמור. והם מקלים לו בדבר הזה. אבל, סתם בן אדם שרגיל להתקלח, הוא לא התקלח בשבת, לא קרה כלום. זה שאתה קצת מזיע, זה לא כבר הופך אותך לגדר מצטער. אנחנו מדברים על בן אדם שמזיע בצורה מרובה. או למשל ילדים קטנים. ילדים קטנים, ילדים ממש קטנים שרגילים כל יום לרחוץ, או שהם לפעמים אתם יודעים, ילדים קטנים מתלכלכים, אתה לא רואה פרצוף, אתה רואה רק שוקולד, או כל מיני כאלה דברים. אז להם מה? מותר להם, אפשר להכניס אותם להגדרת מצטער. אבל סתם, ולכן אני אומר, מצטער זה מצטער אמיתי. מה סתם בן אדם ככה זה? בן אדם שמצטער, בן אדם שרק מתקלח כל יום, בן אדם שטיפה זה היה, זה כבר מכניס אותו ל... וכולי, וזה מצטער אמיתי. עכשיו אני רוצה לשאול שאלה מקדימה. איפה ראינו שמתירים על ידי מצטער איסור דרבנן? אני מצטער, בשבת מותר לי להתיר איסור דרבנן? מותר לי לסחוט לתוך... אוקיי. קומצא לא גזרו חכמים, אבל מה, כל מצטער מתיר? אתם יודעים מה אומר רבי עקיבא איגר? אומר רבי עקיבא איגר את הכיוון שלך, הוא אומר שכל מה שאנחנו אומרים שמצטער לא מתיר חכמים זה בדבר רגיל, סתם דין של חכמים, אבל בגזרה? בגזרה לא גזרו חכמים דין מצטער. לכן אפשר להקל. אבל גם פה אני אומר, מה אפשר להקל? אם אני בן אדם רגיל, כשנכנסתי לגדר מצטער, אבל בכל יום אני מתקלח בפושרים, עכשיו יהיה מותר לי בחמים? בסברה זה אומר שגם אם אתה מצטער, אני לא נתיר לך פושרים, אם כל יום אתה מה עושה? כל יום אתה במה מתקלח? בפושרים או בקרים. וואלה, בדיוק עכשיו, יאללה, נצל את רבי עקיבא איגר. יאללה, נצל את דין. מצטער, זה קצת קשה. מצטער זה מישהו שהוא מצטער אמיתי, ממש מצטער, הלך הרבה בשבת, הזיע, בן אדם שאתה יודע, זה כבר, זה הופך אותו לעצבני ממש, כל מיני כאלה דברים. שהם מגישים למעלה, הם חייבים להתקלח כל הזמן. אז הוא בן אדם שהוא מתקלח בשבת. זה לא מוצר. אם זה טיפה, אם זה לא נעים, לא נורא, בסדר. אם זה ממש ככה, אתה יודע, נצרך, חום אימים או כל מיני כאלה דברים, הבן אדם כבר כולו מזיע, נוטף, משגיע אותו, מותר לו להתקדם. אפשר לגבות בתור הגדרה על... אי אפשר. אם עוד עכשיו לא היית מצטער, אז גם מעכשיו אתה מצטער.
בדיוק. זה אני חותב. כן, אבל השאלה היא מה ההגדרה בדיוק. שוב פעם, אתה רואה שהפוסקים לא כתבו מסמר. אני רק יכול להגיד לך מסמר, משפט אחד שהוא בטוח נכון. מצטער זה מצטער אמיתי. בן אדם שנפל על המזגן בשבת עליו. כן. בשבת קיץ. נפל על המזגן? נפל על המזגן. ילך לבית חולים. נפל על השלטר. נפל על השלטר של המזגן. לא הבנתי. נפל על השלטר. אני לא עובד. כן, נו. אוקיי, אוקיי. אז הוא מצטער, נכון? אם זה מצב שהוא ככה נוטף ככה, זה המרבית? כן. שבת קיץ. כן. זה הגדרה קלאסית של מצטער, אתה יודע, שבת קיץ ככה, אפשר להקל חבר'ה, וזה כולה בין אשכנזים ובין ספרדים, כן? כי הביאור הלכה מביא את הכולה הזאת. כן. חבר'ה, קיבלת את התשובה. יפה. חבר'ה, מה עם איסור סחיטת שיער? איסור סחיטת שיער, בואי, אנחנו צריכים לסיים. לגבי סחיטת שיער, חבר'ה, שימו לב. לגבי סחיטת שיער, אז איפה אנחנו נמצאים? אנחנו נמצאים במשנה ברורה במקור 10, יפה מאוד. זה גם מבואר בשולחן ערוך בסימן שבל בסעיף א', וגם במשנה ברורה. סחיטת שיער, רבותיי, תראו מה אומר לנו המשנה ברורה, ללחוץ פניו ידיו. היינו אפילו יש לו זקן, והוא עדין שיער ראשו. אך שלא יסחטה מחר רחיצתו. זאת אומרת, איסור סחיטה זה לא איסור דאורייתא, למה? כי שיער הוא לא בולע. כדי שיהיה איסור בסחיטה, איסור תורה צריך שהמוצר עצמו שאני סוחט אותו, אם, כן? הוא סוחט אליו, הוא סוחט ממנו יבלע. שיער הוא לא בולע, זה לא יכול להיות שיהיה סחיטה מהתורה. אבל זה כן אסור מדרבנן, כי זה, אנחנו מדברים פה, כמו שאומר המשנה ברורה, במקום קיבוץ, שיער, זקן, שיער וכו'. עכשיו, מה אנחנו נעשה במצב כזה? התשובה מאוד פשוטה. מי שמתרחץ בקרים, או מי שמקל בפושרים, או מי שמצטער, ואז אמרנו יכול גם בחמים, יעשה כמו הבן איש חי בפרשת פקודי שנה שנייה, שהוא אומר לעשות ככה, לשים מגבת על הראש, מנגב את כל הגוף במקום שאין קיבוץ שיער, ואז אחרי שהוא שם מגבת, פשוט בנחת ככה, ממש בנחת, יוציא את המגבת, ואז השיער שלו מיובש. ככה צריך לעשות מי שמתרחץ. עוד פעם, לשים מגבת בצורה של נחת. לא לבוא ככה ככה זה לא טוב. למה אסור לעשות ככה? הרי יש מקום להגיד שאולי בכלל אין דין של כיבוץ שיער. אז אני אסביר לכם את ההיגיון. הפוסקים כותבים, מכיוון שזה דבר שקל להחמיר בו, אז מיות טוב, אל תיקרא רע. פמי אמר. מיות טוב, אל תיקרא. לכן רצוי להחמיר, וככה אתה רואה כמעט כל הפוסקים כותבים לעשות את הפטנט של הבן איש, אז ככה אתה גם בן איש חי וגם בן איש חי וגם הופך להיות בן איש חי, בסדר? איזו סגולה מיוחדת כמו בן איש חי, פרשת פקודי, שנה שנייה, מה אתה עושה? פשוט שם את זה ושם את זה בנחת, לא עכשיו לשפשף או משהו כזה, אתה שם מגבת ונגב את שער הגוף במקום שאין קיבוץ שיער, ואז אפשר בנחת קצת על השיער, וזה אין שום בעיה, וככה פתרנו את בעיית סחיטת שיער. כן? זה פתרנו את הבעיה של פרישת שיער? כן. אם אתה עושה בנחת, נספוג בינתיים, אין שום בעיה. בסדר? כן. יפה. אנחנו מסיימים בדין... פה יש בעיה, לא? רחיצה? אתה עושה בזה, מה הבעיה? סטיפה, מה? לעשות ככה? ואם הרב הוא לא נוגע? ככה זה לא תולש. יכול, יש דיון לגבי סבון נוזלי וכו' וזה, אבל נקרא מותר. הרב, אם הוא לא נוגע בסין, יותר להתייבש לבד. הכי טוב, זה מה שאומר הבן איש חי לעשות. יש מגבת. עוד יותר טוב. אז אין שום בעיה של סחיטת שיער. לא, במקום שאין קיבוץ שיער, אין בעיה. בסדר? לנער את הראש. גם אין בעיה. אין בעיה, יש, אתם רוצים לדבר בהזדמנות על נושא סחיטת שיער בשבת, בעיקרון צריך לדעת שלא חששו חכמים שמא הבן אדם יבוא לתלוש, פשוט אסור לך לתלוש או לסחוט שיער, לא חששו שמא יבוא לסחוט, אתם מבינים מה שאני אומר? זה הגדרה בבית יוסף, לא חוששים שמא הבן אדם יבוא, כי אם אנחנו חוששים שמא הבן אדם יבוא לסחוט, היה אסור לשים מגבת על הראש, לא חוששים שמא הבן אדם יבוא לסחוט, אלא אסור לך לסחוט, ברור או לא? Okay.
יפה. בסדר. אם במגבת אסור לחוף, למה הם אסורים כן מותר? מה זה? אם המגבת אתה אומר שאסור לחוף איתה. כי המגבת היא נחשבת תולשת. עם שמפו, כשאני עושה שמפו בסדר, זה לא תולש את השיער. לא ראינו, לא מצאינו שזה. מברשת תולשת בשבת. לכן מברשת היא אסורה, סימן שין ג' עשה כף חן פשוט במשנה ברורה. אבל ברמה העקרונית, כשאתה בא ועושה ככה, לא עשית שום דבר. אפשר להסתרים ברגיל, אתה מבין? רק במברשת, בצורה קלה. זה, אני אישית ממליץ, אני שמתי לב. פעם ראיתי זה, ראיתי שאנשים נופלים בזה בפח ממש חזק. נופלים, אני אישית, זה מה שאני עושה, לוקח מים, שם ככה, משדר את השיער, וכולי. לא הידרדרנו עד כדי כמה, מספיק הידרדרנו לספינר, זה מספיק. אבל לא, בסדר, בסדר. בקיצור ככה, שמים מים ככה, מסדרים. אני אומר לכם, אני שמתי לב, שמים מברשת, זה מגיע לזה, זה תולש פה, זה היה מברשת רקם. הלכה פשוטה, ברורה. לא מסתרקים בשבת, נקודה. אל תכנס לספקות, אל תכנס לעניינים. אם אתה רוצה, יש את זה, הפלסטיק הזה, שהוא מכירים את הפלסטיק עם הזה ככה, המעצבן הזה. אז אתה ככה מכניס שתי אצבעות, מכירים את הזה? שמש, נו, שמש פלסטיק הזה. השמש, המעצבן הזה. נו, זה אפשר להשתמש איתו, הוא לא תולש כלום. בסדר, לא יודע אם הוא מסרק. הוא מסרק. בסדר, בסדר. זה אין בעיה. כן. מישהו שואל אותי להתקלח במים פושרים בשבת. מצטער או לא מצטער? מים פושרים? מצטער. האם להקל לו, למרות שאני יודע שהוא יתלוש שיער, או יסחט שיער, לא אם אני אבקש ממנו לא לסחוט או לא... אם אתה יודע שהוא יתלוש, אין לך אפשר להקל לו. אז להגיד לו שאסור. יכול להגיד לו שאסור, פשוט תגיד לו לא לתלוש שיער. עושים להקל לו, תגיד לו. תגיד לו, אל תשפשף את הראש. מה זה משנה, קרים או חמים או מים. בסדר? רבותיי, נסיים בהלכה קצרה, רחיצה ביום טוב ובערב יום טוב. כתוב במשנה, בשבת, חמים שיוחמו ביום טוב, אסורים ברחיצה, מותרים בשתייה. מה אנחנו רואים מפה? מים חמים שחוממו ביום טוב, מה הדין? אסור ברחיצת כל גופו. למה? מה הסיבה? זה אומר, יפה, הוא מסביר המשנה ברורה. כי כל מה שהותר הנאה ביום טוב זה רק הנאה שהיא שווה לכל נפש, אבל רחיצת כל גופו זה דבר שלא לא שווה לכל נפש, רק לאנשים מעונגים, רק למצטערים זה נחשב דבר שווה לכל נפש. לכן ככה יוצא מלשון המשנה ברורה. מקשה על זה השמירת שבת כהלכתה, נו תגידו לאתם איזה מקשה זה קושייה ומקשה לא על זה. כולם מתקחים היום במים חמים. יפה מאוד, כולם היום מה עושים רבותיי? מדוע הדבר נאסר בזמננו? הרי רוב בני האדם מתקלחים באבטיה, מתקלחים וזה, זה. אם הייתם שואלים אותי מה זה דבר שווה לכל נפש, הייתי אומר מקלחת היום. לא ככה? הדבר הזה זה דבר שכולם עושים, מתקלחים פה, שם וכו', זה מה שאנשים עושים. ונשאר שמירת שבת כלחתה וצריך עיון. והוא לא מכריע. זה כל מה שדיברנו, זה רחיצה במים שחוממו ביום טוב. אבל אם זה חומם בערב יום טוב, עוסק השולחן ערוך מפורש שזה מותר. אין ככה פוסק השולחן ערוך, תסתכלו, בואו נגש לכם במקור 11, אבל במים שהוחמו מערב יום טוב, מותר לחוץ כל גופו אפילו כאחד. אומר לו המשנה ברורה לשולחן ערוך, לא כאחד, עבר, עבר, ככה אומר המשנה, ברורה, אבל לפי שולחן ערוך, וככה פוסק מרן הרב עובדיה רבותיי, תסתכלו מפורש, הרב עובדיה פוסק, מקור 14, ומים שהוקמו מערב יום טוב, מותר לקרוץ בהם כל גופו כאחד, שלא גזרו אלא בשבת. ומים שהוקמו בדוד שמש, גם כן מותר לקרוץ בהם כל גופו ביום טוב. בסדר, דווקא חוץ למחד, שזה... זאת אומרת, הרב עובדיה, התיר רחיצת כל גופו במים חמים באמבטיה וביתו. מותר. וגם לרחוץ כל גופו במים שחרמו ביום טוב בדוד שמש. גם בזה הוא הקל. כי כל העניין של גזרת הבלנים אומר הרב עובדיה זה רק לגבי שבת. אבל לגבי יום טוב, דוד שמש. רק הוא עושה ביום טוב? באיזה מקרה? אם זה חומם ביום טוב קלאסי, ביום טוב הדלקתי אש. וככה המים חוממו ביום טוב. חוץ מהמקרה הזה, הרב עובדיה מקל, וגם לאשכנזים מותר לחמם במים שהוחמו בערב יום טוב, אם הם רוחצים, עבר, עבר. זה בעצם צעד לכולה ערב יום טוב לפי כל השיטות.
שיטות. לסיכום, רשמנו לכם את ההלכות המרכזיות, רבותיי, שלמדנו, שימו לב, מקור 15, מים חמים שיוחמו בערב שבת, אסור לרחוץ כל גופו, רק מיעוט גופו מותר. מים פושרים, אמרנו, נחלקו האחרונים, מי זה האחרוני? יפה מאוד. והמשנה ברורה מהדין? יפה מאוד. האשכנזים החמירו אף במים צוננים, ומקובל להתיר לרחוץ את האיברים שאין בהם ריבוי. שערות ואין חשש שחיטה. שימוש במים מדוד שמש. כן, למה התגשנו דוד שמש ולא דוד חשמל? דוד חשמל ודאי שזה. שימוש במים שהוחמו בדוד שמש, לרוב הפוסקים, מה אמרנו? דינו כמים חמים שהוחמו בערב שבת. מה דין במים שהוחמו בערב שבת? מותר מה? רחיצת ידיים. יפה מאוד. מותר פניו ידיו, ורגליו אסור רחיצת כל גופו. למצטער, הכוונה היא אמיתי, בוודאי לחולה, לתינוק בעת הצורך, אפשר להקל במים חמים שהוחמו מערב שבת. טבילת גברים במקווה, יש להעדיף כמובן מקווה קר, לכל הפחות פושר, בסדר? יש שאסור לגמרי במקווה חם, במקווה חם יקפיד לא לשעות. למה לא לשעות במקווה חם? ובעיה של ענק, כי גם בזה הקורבן יתענה לא יתיר. בכל מקרה אמרנו, יש להיזהר מאוד בסחיטת השערות, מותר לנגב את השערות בנחת כדברי הבאים איש חי, פרשת פקודי שנה. שנייה, ולגבי דיני יום טוב, מה יצא לנו אמרנו? יום טוב, יש סברה מאוד גדולה להקל, אבל לא נמצאנו פוסקים שמקלים. אבל לגבי ערב יום טוב, מים שיוחמו בערב יום טוב, לספרדים מותר הכל, בשופי, חומה מלא, או דוד שמש ביום טוב וכל הדברים האלה, ספרדים זה מותר. לאשכנזים הם צריכים לרחוץ במים של ערב יום טוב, איבר, כן. אפשר להדליק מים חמים בשבת? בשביל להסתער? להדליק מים חמים? איך אתה מדליק בשבת? כאילו לשים את המים חמים בשביל להסתער. בשבת, אבל לא בלילה שבת, בשבת. שעון שבת כאילו על הדוד. לא, אתה שם שעון. שעון שבת, אז אתה צריך לעמוד, כמו שאמרנו, האם זה מים שהוחמו מערב שבת או בשבת עצמה, האם אתה מחמם? אם אתה מחמם בשבת עצמה, זה דינו כמו שבת עצמה, שאסור לפניו ידיו ורגליו, ומי שמקל בדוד שמש, יש לו על מי? נשמח, אבל אם אתה עושה שעון שבת, אז בדרך כלל זה לבוילר בעצם אתה עושה. לא קשור לבוילר, חשמל בשבת, זה ודאי אסור. זה לא קשור לחשמל. לא להתעסק, חבר'ה, בוילר, הפוסקים אמרו לא להתעסק. כי גם בדוד שמש שחומה בשבת, הרב עובדיה אמר, המחמיר תבוא עליו ברכה. אז לא מתעסקים עם בוילר בכלל. ואם תעומת נשאר הצ'ופצ'יקים, אז מה זה? איזה צ'ופצ'יקים? בשבת, של הבוילר. של השעון בוילר? כן, יותר שיום למחרת שבת, זה יהיה דלוק. יום למחרת השבת? לא, ביום השבת זה מתחמם. מתי זה התחמם? איפה? לא, מתחמם שבת. כן. זה דלוק, שכחו. כן. האם זה צריך... אז צריך להיזהר להשתמש בזה, כי זה חומם על ידי בוילר בשבת. זה... אז מתי מים שחוממו בשבת לכולם? זה כמו, אמרנו, זה כמו שאסור לפתוח ברז במקוואות, בתי מלון, בתי חולים, זה מים שחוממו בשבת. מוצא שבת. אה? מוצא שבת, מה עושים? מוצא, לגבי מוצא שבת, מקסימום אתה צריך לחכות בכדי שעשו, בכדי הזמן ש... יש סברה גדולה להקל גם מיד במוצא שבת, אם זה נעשה בשוגג, שיטת רבי מאיר, ודאי שאתה יכול מיד במוצא שבת. בסדר? חכים וברוכים.